מחדרים. איך, איך מקבלים את, את הדברים יחד? דוגמאות? לא צריך לתת לכם דוגמאות. כולם יודעים, מההתחלה, סיפור הראשון בתנ"ך, כבר סימן שאלה, עם קו underline. אדם וחווה ביום הראשון שהם נבראו, יצירי כפיו של הגלוקים. בסך הכל יש פירוט בדיוק של הפעילות באותם לפי שעות. מהעפר הרי יצר את האדם, בשעה הראשונה אסף את העפר, אחר כך עשה ממנו צורה, נמתחו איבריו. בשעה התשיעית של היום נצטרכו שלא לאכול, בשעה העשירית כבר אכלו. ואולי לא כולם זוכרים שהציווי לא היה אחת ולתמיד לא לאכול מהעץ הזה. זה היה דבר להיום, זה דבר שאחר כך היה אמור להשתנות. ולא רק זה, יש עוד עצים. ולא היה סכנה של רעב. היה שפע של פירות, רק עץ אחד ממנו לא לגעת. לא יודע, כל אחד יכול לחשוב לעצמו, זה כל העניין. לעומת מה שהבלגן שהם הביאו, בעצם תרדיבנים, כל הקושי ההיריון, בזיעת הפרח. אני במקומו, הייתי מתאפק, מה ביג דיל? זה לא סכנת חיים. הייתי חוסך את כל הבלגן. לכאורה, טוב, אחר המעשה, כן? אבל קודם המעשה גם לא מובן. הוא לא ידע את התוצאות, אבל מה? וזה אדם לא קרר כאילו, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. נמשיך הלאה, סיפור שמוכר לכולם, אנחנו מזכירים אותו על ימין ועל שמאל, יציאת מצרים. שבת זה יציאת מצרים, כל יום נשמע ישראל, הוצאתי לכם מארץ מצרים, מה היה שם? ראו, החבר'ה האלה ראו במשך שנה, עשרת המכות. אחד היה יותר מעניין מהשני. ראו יד השם בצורה גלויה. אחר כך ראו קריאת ים סוף, דבר שלא היה לפני ואחרי. טוב, גם התופעה וגם הנוכחות האלוקית. הגיעו להר סיני, הם התעלפו בגלל שהם שמעו את קולו של אלוקים, שאמר עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך. איפה? הם היו התנסו והיו שותפים להכי מיוחד. חוויות הכי רוחניות. 40 יום אחר כך, ויעשו עגל זהב. איך אוכלים את זה? איך הדברים מתחברים? ולא רק זה, אותם האנשים אומרים, חבל שיצאנו ממצרים. כמה פעמים הם אמרו? רק עכשיו יצאנו. ורק עכשיו התנסינו בדברים פלאים כאלו. נמשיך בספרי הנביאים, אנחנו הלילה לא ארוך מספיק בשביל כל הדוגמאות, אבל כל סיפור שאפשר להיזכר, הוא מעורר את אותה שאלה בצורה קיצונית יותר או קיצונית פחות. יהודים ימצאו לעצמם אליל. עבודת אלילים. הנביאים מזהירים אותם, מה זה עלול להביא בעקבותיו. והיה סבל, והיו רדיפות על היהודים, ואז הם מתעוררים, חוזרים למוטב, כמה זמן זה יחזיק מעמד? עשרות שנים, ועוד פעם התהליך חוזר על עצמו. אז מה, משהו כאן לא מסתדר. מה הטעות שלנו? כשיש שואלים שאלה שהיא כל כך חזקה, לא מחפשים תשובה. אומרים, משהו, מה טעיתי כאן? השאלה פשוט זה לא ייתכן, אל תסבל, תן לי הסברים. לכאורה, אולי אנחנו מסתכלים עליהם בצורה לא נכונה. אולי זה טעות שאנחנו מסתכלים עליהם בעלי שיעור קומה כזו עליונה, ואחר כך אנחנו שואלים שאלה. מה אתם אומרים? לא קל להגיד שהם לא היו אנשים רמי מעלה. אנחנו ננסה היום באמצעות אגדה תמוהה, סיפור תמוה ואחד מאגדות התלמוד, בפענח. קצת נתאמץ, אבל בסוף יהיה לנו תובנה איך הדרך הנכונה להסתכל. ורק הקדמה, לא, שבוע שעבר היינו צריכים הרבה הקדמות, נושאים שונים בשביל להבין שם את העניין של האש, אלוקים כהן, הקדמה אחת פשוטה.
יש הרמב״ם ערך רשימה י"ג 13 עיקרי האמונה, דברים שהאמונה היהודית מבוססת עליהם. זה נושא מאוד, דברים מאוד כמובן עיקרי האמונה בסיסיים, וזה נושא באמת להזדמנות לעשות סדרת שיעורים, ללמוד את 13 עיקרי האמונה, למרות שזה העיקר האמונה וכולנו מאמינים. גם זה וגם עשרת הדיברות, זה סתם אני בסוגריים. אנשים רגילים לומר עשרת הדיברות הם בטוח מקיים, עשרת הדיברות בטוח יודע. זאת אומרת, בהחלט ראוי לעשות סדרת שיעורים על עשרת הדיברות. ושרוב האנשים שאומרים עשרת הדיברות, אני שומר, מה זה, זה הבסיס, מבקשים מהם לספור את עשרת הדיברות, הם לא סופרים עד 10. סופרים לא תגנוב, לא תרצח, כבד את אביך, ועליית לא לגנוב. פתאום הדברים הלא תגנוב, סופרים אותם פעמיים ושלוש. בגלל שזה מה שבן אדם לחברו, זה מה שבאמת כולם זוכרים. אבל כשכתוב שם שבת, וכתוב שם אנוכי השם אלוקיך, זה לא תנהג גם, לא תחמוד. אבל לדברים, גם הדברים שנראים לנו בסיסיים, יש לאדם לראות, להוסיף ידיעה ולהעמיק, להבין את זה לאמיתו. נסגור סוגריים. 13 עיקרי האמונה, ורק על אחד מהם אנחנו מזכירים היום, עולם הבא. תחיית המתים. תפילת 18 מזכירים את זה בכל תפילה, והרמב"ם מראה שזה יסוד באמונה של היהדות. זה עידן כזה שאין שם רוע, אין שם סבל, שלום ושפע. מה ממלא את המציאות? מה השאיפה של אלו שקיימים באותו מצב? רק שאיפה אחת. בלשון הנביא, מלא הארץ דעה את השם. רק השגה, תפיסה, בדברים יותר מופשטים, בדברים יותר רוחניים, שעכשיו אנחנו לא ממש שם. זה העידן הזה, זה לא הנושא שלנו היום, אז אני רק מסתפק בפרט הזה, בלי הרחבה. מי זכאי להגיע לשלב הזה? מי זכאי לקום בתחיית המתים ולזכות לעולם הבא? מה אתם אומרים? משנה מפורסמת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מה, הצדיקים, שאין הבדל? לא אמרנו שאין הבדל. הדרך יכולה להיות שונה. מה צריך לעבור? תהליך של הכנה, התנקות, זה לא מדברים, לא זה הנושא שלנו. אבל התחנה הסופית כולם זכאים. מי שמגיע בקלות יותר קשה יותר. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ו... כמו שאנחנו יודעים, לכל כלל יש גם יוצא מן הכלל. מי הם היוצאים מן הכלל? אז המשנה במסכת סנהדרין בטקסט מספר 1 בעמוד 58. שלושה מלכים אין להם חלק לעולם הבא. ירובעם, אחאב ומנשה. ורק בהמשך אנחנו נשלים את הציטוט שיש שם דעה של רבי יוחנן שאומר כן יש להם חלק לעולם, גם שלושה אלה. מה זה הסיפור של שלושת השלישייה הזו? שלושה מלכים שהקדומים שההתנהגות שלהם כל כך מתועבת, כל כך פסולה, מופרכת, בזויה, שהם איבדו את הדבר שיש לו כל הבסיסי הזה, שכל יהודי זכאי לו. ירובעם בן נבט היה מלך ישראל, 180 לפני הספירה. כולנו בטח זוכרים, הוא הוביל את עשרת השבטים למרד כנגד בית דוד, מינה את עצמו למלך, והוא מנע מיהודים את העלייה לירושלים, ירושלים בשליטת בית דוד. יש מצווה בתורה לעלות לרגל, לירושלים לא עולים. מה עושים? הוא הקים אלילים, בנה להם מזבחות ומקדשות, לירושלים לא עולים, והוא הביא לדרדור עצום בעם. נהגות פסולה, כולם מסכימים. 50 שנה אחר כך, אחאב, הוא המלך, והוא יחד עם אשתו, בעקבות אשתו, דבקו באליל שנקרא בעל, והוא עודד רבים אחרים
אלה שהיו נביאים באותה תקופה, נביאי השם, סבלו, או סבלו ממנו. היה סיפור מפורסם עם הכרם, לבות הישראלי רצה את הכרם, ובכדי שהכרם יעבור לרשותו, העליל עלילה, עשו משפט, בעל הכרם הפסיד, והכרם ממילא עובר לשלטונות, והכרם ככה בעליל. דברים פסולים בגלל. והשלישי, שזה הנושא שמעניין אותנו, אז כאן אנחנו יותר נרחיב, מנשה מלך יהודה. עמוד 59. טקסט אחד בית. בן 12 שנה מנשה במלכו, ו-55 שנה מלך בירושלים. ויעש הרע בעיני השם, כתועבות הגויים אשר הוריש השם מפני בני ישראל. וישב ויבן את הבמות אשר איבד חזקיהו אביו, ואבא שלו היה חזקיהו. ויקם מזבחות לבעל, ויעש אשרה כאשר עשה אחיו מלך ישראל, ולמי משתחווים? וישתחו לכל צבא השמיים. כוכבים, מזלות, ויעבוד אותם. הוא בנה מזבחות בבית השם אשר אמר השם בירושלים אשים את שמי, ואיבן מזבחות לכל צבא השמיים בשתי חצרות בית השם. הפוך על הפוך, בירושלים. ויתאם מנשה לעשות את הרע מן הגויים אשר השמיד השם מפני בני ישראל, וידבר השם ביד עבדיו הנביאים לאמור. יען אשר עשה מנשה מלך יהודה התועבות האלה, הרע מכל אשר עשו האמורי אשר לפניו, ויחטיא גם את יהודה בגילוליו. לכן כה אמר השם אלוקי ישראל, הנני מביא רעה על ירושלים ויהודה, אשר כל שומעת תצלנה שתי אוזנה. זה הרזומה של מנשה. אבא שלו היה אדם קדוש, חזקיהו המלך, אבל התפוח נפל רחוק מאוד מהעץ. לא תמיד, אנחנו יודעים כמובן את הכלל, אבל יש, לא תמיד הוא נכון. כשהעץ, כשיש סופה, הרוח נופל מאוד, מתרחק. אלה שהאמינו בכל אחד, סבלו ממנשה. הסבא שלו, ישעיהו, נהרג. תחת ההנהגה שלו. זה האורח שלנו הערב. קבלו אותו בתשורות, מנשה. עכשיו, אנחנו נראה את האגדה בתלמוד שעוסקת על דו שיח עם מנשה. עם מי הדו שיח? רואים את הספרון, כן? רבשי. רבשי מהגדולים של המוראים בבבל, בין מהמאה הרביעית לחמישית, הוא האורך הראשי של התלמוד. היה איש, עמד בראש המרכז הרוחני, היה מנהיג. אז אומר, אתה מספר את הגמרא בטקסט מספר 2, כן? עמוד 60. נקרא את זה ישר בעברית, נחסוך את הצורך בתרגום. רב אשי סיים את דרשתו, את הכיתה של היום, נאמר, איפה הוא עצר? זה לא מחולק לפרקים וסעיפים, איזה נושא, סמוך למשנה שהוזכרה קודם אודות שלושה מלכים, בתחילת עניין של שלושה מלכים. אמר לתלמידיו, עד כאן להיום, מחר, מה נלמד מחר? מחר נפתח את הלימוד בחברינו. מחר נלמד על החבר'ה, על שלושת המלכים. באותו לילה, בא מנשה והתגלה לו בחלום לרב אשי, אמר לו, ככה, חבריך וחברי אביך קראת לנו, אנחנו מאותו ליגה, חברים שלך. מאיכן אתה צריך לבצוע את הלחם לפני ברכת המוציא? לפני שמברכים על הלחם, המוציא לחם מן הארץ. מה הקשר? פעם היו אומרים, אתם יודעים? ביר הנשר, כן? מה אתה מכניס כאן?
אתה אומר שאנחנו לא חברים, פגעתי בכבוד שלך, בסדר. אמר לו רבה שאין לא יודע. אמר לו מנשה, מאיכן שצריך לפצוע בהמוציא, לא למדת. מאיזה חלק של הכיכר יש לך פרוסת לחם, אתה אוכל. אם יש לך כיכר לחם, לא פרוס, אז מאיפה צריך לפרוס? אתה לא יודע את החוק על זה. ולי אתה קורא חבר? אמר לו רבה שאיתו, למד אותי. למד אותי את החוק, ומחר אני אלמד, ומחר אני אלמד את בישיבה, אדרוש אותה בשמך, בדרשה, בכיתה אני אגיד, למדתי לך. אמר לו מנשה, מאיכן שנאפה היטב, מהחלק היותר רפוי. טוב. אומר לו רב אשי, ממש היה בהתפעלות, מה זה, איזה אינפורמציה הוא לימד אותו. לא רואה אף אחד שאתה לא מתרגש מהאינפורמציה הזו, אבל הוא כן מתרגש. מאחר שהייתם כה חכמים, מדוע עבדתם עבודת כוכבים? אתה יודע אפילו חוק איך לפצוע את כיכר הלחם, איך נפלת על עבודת כוכבים? אמר לו מנשה, אילו היית שם בדורות ההם, אם היית בזמנים שלי, היית אוחז ומגביע את קצה גלימתך, היית מרים את הקצה של המעיל, ורץ אחריי, היית מצטרף אליי כדי לעבוד אותו. טוב, קיבל את השיעור, קיבל את המסר ופעל את פעולתו. למחרת הוא בא להמשיך את הלימוד, אמר להם רבה של החכמים, אנחנו מתחילים ללמוד היום ממה? נפתח את הלימוד בעניין הגדולים. אחרי כל ההקדמה של הקורות חיים שאמרתי ממש בתמצית על מנשה, אני הייתי מתקיף את רבה שחברים קראת עליהם כופרים! סמל הבוגדים של עם ישראל! מה דבר שחברים? זה תואר כבוד. והוא כאן, מהסיפור הזה נראה לו, נראה לנו שהוא הסכים והזדהה, שזה טעות לקרוא להם בתואר חברים, זה ביזוי. מה אתם אומרים? יש עוד דברים קשים ומוקשים בסיפור הזה? אי אפשר להתחיל, שורה, משפט אחד, חצי משפט לא מתקשר לחצי השני. אז בואו נעשה את זה, נעזר במסך. מה אומר לו מנשה? האם אתה יודע מאיכן צריך לפצוע את הלחם? למה הוא חשב שהוא לא ידע? מה הדבר? למה זה הנושא פתאום? אחר כך הוא אומר, רש"י אומר לו, אינו יודע, אני באמת לא מבין, אתה העורך הראשי של התלמיד, של התלמוד, אתה לא יודע הלכות של איך נוהגים בסעודה? דבר בסיסי, אני הייתי משער שמישהו יודע שמברכים המוציא לחם מן הארץ, יודע גם את זה. הלאה, אומר לו מנשה, אני אגיד לך מאיפה צריך לפסור. אבל אתה את זה לא יודע, ואנחנו, לנו אתה קורא חברים. מה הקשר? בגלל שאתה יודע את ההלכה הזו, אז כל הדברים הרעים שעשית הם כלום ומגיע לך צל"ש? מגיע לך כבוד? נמשיך, אומר לו רב אשי, עוד הייתם כל כך חכמים, מדוע עבדתם עבודת כוכבים? שוב, מה הקשר? איך ההגדרה, הכרת ההלכה הזו בכלל מראה שהוא חכם גדול? לא, בגלל שאם הוא יודע את זה, אז הוא בטח יודע דברים הרבה יותר בסיסיים. אלה דברים... לכאורה זה דבר, לא יודע, פעוט, אבל לא מי יודע מה. ואם הוא חכמה, נגמר שזה חוכמה, אז זה צריך למנוע אותו מעבודת הללים, איך אחד משפיע או קשור לשני. ואחר כך הוא אומר לו, מנשה, אילו היית שם בדורות ההם, היית אוחז את... אוחז את מגביע קצה גלימתך ורץ אחריי כדי לעבוד אותו. למה? מאיפה מנשה כבר בטוח שרב אשי שהוא כן אדם חיובי? הוא לא נפל מהמסלול. הוא באמת מנהיג ובסדר ונאמן לתפקיד. למה? ורב אשי שותק לו. למה רב אשי אמר? מה אני הייתי עושה? הוא מקבל. ממשיך. אז תסכימו איתי שזה חידה, כתב חידה שצריך לפענח. מספיק תמוה, כן? לא נרחיב יותר במוזריות של זה. הסיפור הוא כזה.
תמצית הסיפור, המסר שמה שאומר לו מנשה, לא דומה התקופה שאני הייתי חי בה לתקופה שאתה חי בה. מה? התקופה שמנשה היה התקופה של בית ראשון. בית המקדש, שלוש פעמים בשנה עולים לרגל. מה זה עלייה לרגל? זה לא פיקניק קהילתי. זה עלייה, נכון, היה שם קורבנות ובשר, אבל זה מצב, מעמד מאוד רוחני, והיעד של העלייה הוא יעד רוחני. תסתכלו בעמוד 61, טקסט 3א. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר בחג המצות, בחג השבועות ובחג הסוכות. מה זה לראות? ויש גם משמעות לא, לראות ולהיראות. מה הכוונה לראות? הכוונה להרגיש בנוכחות. באתם הביתה היום אחרי הבלגן של השלג והדרייבר היה יופי, נקי, אולי אפילו מלח. מה ראיתם? ראיתי שהיה כאן החברה של הפינוי שלג. נוכחתי, ראיתי את נוכחותו. אני בא הביתה ואני רואה שיהיה השלג, שזה יהיה הדשא, שיהיה הרצפה בבית, לא משנה. הפעולה מוכיחה שהיה כאן מי שעשה אותו. אז להכיר בנוכחות האלוקית באמצעות הפעולות שלו. באו לבית המקדש שלוש פעמים בשנה, הרגישו את הנוכחות האלוקית. איך? בהרבה דברים. דבר ראשון, אפילו לפני שבאו לבית המקדש, רק באותה תקופה, אנחנו קוראים בנביאים, היו ניסים. ובהרבה מקרים, כשבאו לבית המקדש, אז יש ניסים קבועים שהיו שם. ויש רשימה, המשנה בפרקי אבות, מונה 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. אתם יכולים לדבדב לנספח, בעמוד 71, נספח 1. לא, אנחנו לא יורדים בפרטים, אבל 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש, לא הפילה אישה מריח בשר הקודש, לא הסריח בשר הקודש מעולם, אין מערכת קירור. ושם בית מטבחיים בקנה מידה גדול מאוד. לא נראה זבוב בבית המטבחיים. לא היה תקרה מעל המזבח, לא קיבלו גשמים אש של עצי המערכה. הלהבה על המזבח תמיד שם. לא ניצחה רוח את עמוד העשן. העשן עמד כמו, עלה למעלה כמו עמוד בטון. הרוח לא הזיזה אותו. נדלג, לא הזיג נחש והקרב. בירושלים מעולם, והדבר הכי מיוחד, לא אמר אדם לחברו, צר לי המקום שעלים בירושלים. היה דבר כל כך המוני, ולא יהודים לא התלוננו. מה אתם אומרים? זה נס, לא? האמת היא שגם ללא נס וחריגה, גם רואים את הנוכחות האלוקית. אם רוצים. הטבע זה בריאה של אלוקים. למה בטבע אנחנו לא מרגישים שאנחנו רואים? זה של הטבע, איזה מילה חבויה בטבע? יש פה הטבע טבוע. טבעו בים. אז הם נמצאים בים או לא נמצאים? הם נמצאים, אבל לא נראים. למה? שהם מחוסים במים. הטבע זה גם יד אלוקים שטבעה ומחוסה. אבל האמת היא, אם מתבוננים, אז מה זה הטבע? הטבע הוא גם חלק מהבריאה של ששת ימי בראשית. זה מאוד תלוי במי שמסתכל. כמה שהמבית, המתבונן, הוא יותר רוחני, אז הוא יותר יראה רוחניות. אז בבית המקדש, בתקופת בית המקדש, בכל מאורה, בכל רגע, על כל צעד ושעל, לא כמו שאנחנו צריכים לפעמים להפעיל רגע,
אז יהיה המדע, אבל יש שם מקום שהמדע לא יודע, זה היד אלוקים. אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו, מה רבו מעשיך השם. בזמן בית המקדש זה היה ברירת מחדל. ככה ראו, עד כדי כך, גם האנשים היו ברמה רוחנית, ואפילו בלי ניסים. ובפרט שהיו גם עוד הרבה ניסים. אפשר לומר את זה במילים פשוטות, היום המצב יותר מעורפל. הנוכחות האלוקית קיימת, אבל יש ערפל. זה לא ניכר בצורה כל כך קלה. אז, באותה תקופה, ובפרט שהיו עולים לרגל ירושלים, ראו בכל דבר שזה הסתעפות של הנוכחות האלוקית. נחרב בית המקדש, המצב הזה השתנה. יחד עם החורבן הפיזי, באה גם גלות. עזבו את ארץ ישראל. ואז בא גם ניתוק רוחני. זה לא רק עברנו מקום, אלא ניתוק רוחני, וזה לכן גלות, הרבה פעמים צריכים את העברה הזו. אנחנו נמצאים בקנדה. זה גלות קנדה? כן, לא ניתן לקנדה. כן, אבל ההגדרה יותר נכונה, אשאל אותם שאלה, כתוב בתפילה של החגים, מפני חטאינו גלינו מארצנו. את התפילה הזו אומרים גם מי שנמצא בכותל המערבי בירושלים. בגלל שקנדה זה לא גלות, קנדה זה גולה. גלות זה תקופה, גולה זה מקום. תקופת גלות גם שנמצאים בכותל המערבי, אנחנו לא במצב שעם ישראל וארץ ישראל רוצים. יש שם משהו, איזה מין קישוט מעל הכותל שלא מתאים לנו, ויש לנו כל מיני מגבלות ושכנים, כולנו יודעים. תקופת גלות זה לא רק בשטח, אלא זה מצב רוחני. אין לנו כמה מצוות אפשר לקיים מתוך התרי"ג. אפילו 100 לא. 613 מצוות, אפילו 100 מצוות אנחנו לא יכולים לקיים. אין לנו את אותו מצב. ולכן, מפליא, אתה אומר, לא קשה, לא קשה, חשבנו שיש מה זה 13. כן, 87. פז. בגולה כן יכולים לקיים רק 87? בגלות. לא, בגולה עוד פחות. כן. טוב, אף פעם לא יכול להיות בלי לקיים את כל התרי"ג מצוות, סתם מסוגריים, שלקיים את כל התרי"ג, זה צריך להיות גם גבר וגם אישה, גם כהן וגם לוי וגם מלך, כן? אז לא כל המצוות שייך לכל אחד. בקיצור, התחילה תקופה של גלות, שזה לא מסוגלים לראות, הערפל הזה. זה לא ניכר, ומי שרוצה לטעות בקלות טועה. זה לא ניכר הנוכחות האלוקית. אז לכן, מה המצב? אנחנו לא בדיוק יודעים כל דבר, איך לנווץ, לאן ללכת, עם מי להתחתן, מה העבודה הכי מתאימה לי, אנחנו מנסים ומקווים שיד השם מוליכה אותי. אז לא היה בעיות כאלה. אז ראו, המצב דיבר, המצב כאילו זעק, אני בשבילך. אדם ראה איפה המשימה שלו מחכה לו, אדם ראה את השותף הטבעי שלו למשימת החיים. אז אנחנו במצב של יותר ערפל, יש ספקות, לא רואים מה התוכנית, לאן זה מוביל, רואים יד השם ומאמינים שהיד הרבה תכוון אותי. הצדיקים, בעלי מעמד רוחני גם היום, הם יכולים לראות, אבל אנשים ברמה רוחנית כמו הבעל שם טוב, לפעמים היה תופס את התלמידים שלו, עולים על העגלה ונוסעים ליער. באיזה נקודה ביער הוא התיישב על בול עץ, שתה כוס מים ורך שהכל נהיה בדברו, ומה אפשר לחזור? מה היה כאן? אז אדם בעל רמה רוחנית כזאת, הוא ראה גם לא רק את הדברים הפיזיים. היה שם איזשהו ניצוץ של אנרגיה מסוימת שהיה צריך לנצל אותו לדבר טוב. אז ישבתי, ניצלתי את המקום הזה לאמירת ברכה, מי שנקף לי שאפשר לחזור. זה יהודים שראו כמו שהיו רואים אז. אנחנו, אנשים, אני יכול לדבר רק על עצמי,
זה לא כל כך, לא כל כך שקוף, לא כל כך ברור. אבל כל מקום שמגלגל, היד העליונה מגלגלת שנגיע אליו, אנחנו יודעים בשכל, בתובנה, יש סיבה שאני אהיה כאן. זה לא אני בחרתי ופוטרתי והגעתי לכאן, יש איזו תוכנית כללית שאני צריך להיות במקום הזה, בזמן הזה. יש עיתון, לא יודע, מישהו מכם קורא יידיש? יש עיתון ביידיש עדיין היום, קוראים לו? אלגמיינר ז'ורנל. העורך שלו, הוא לא חי כבר, הוא היה עבד בידיעות אחרונות הרבה שנים, גרשון יעקובסון. אז הוא עבר אחר כך לארצות הברית, ושם הוא התחיל את העיתון. הוא היה מאוד מקורב בפעילות ציבורית, עם הרבי, ואיש קשר לכל מיני גורמים בארץ גם. פעם הוא היה לא בקו הבריאות, בתקופת החגים, ראש שנה ויום כיפור, הוא היה מאושפז. בערב יום כיפור נוהגים לבקש עוגת דבש, כן? בבוקר של לפני יום כיפור, והרבי גם היה מחלק עוגת דבש למי שרצה ואיחל שנה טובה ומתוקה. הבן של אותו גרשון גם עמד בתור. אז הרבי נותן לו עוד פרוסה, נותן את זה לאבא, תברך אותו בשמי בשנה בריאה, שנה מתוקה, ותאמר לו שכאשר הוא ישלים את המשימה שלשמה הוא נשלח שם, הרבי לא אוהב את הביטוי בית חולים, הוא קרא לזה בית רפואה. כשהוא ישלים את המשימה שלשמה הוא נשלח, אז הוא ישתחרר. טוב, הבן בא, והאבא התחיל כבר לחפש, לא רק רופאים ואחות ואינפוזיה וזה, יש כאן איזושהי משימה. הרבי בראייה הכוללת שלו, יש שם איזה יהודי, שהטץ אמור לגעת, לעורר שם משהו. אז איפה שהוא רק יכל, הוא שאל אותה, יהודי וכאן ושם. והילדים של אותו גרשון, שנים אחר כך, פגשו אחד מהרופאים, והוא מספר שאבא התחיל לשאול אותו שאלות, ולשוחח איתו בכל פעם שהוא ראה אותו, וזה לקח הרבה זמן, אבל היום הילדים, שאת הילדים שלו מגדל כיהודים, בדרך היהודית. הוא היה יהודי שהיה כזה מנותק. לפני, הוא עדיין היה שם, לפני סוכות המזכיר של הרבי היה אצלו לבקר, ואיך שהוא נכנס, הוא אומר לו, הרבי רוצה לדעת, אם השלמת כבר את המשימה שלך במקום הזה? אז אנחנו לא רואים, מה הגעתי, למה אני איחרתי טיסה, למה נתקעתי, למה איחרתי, למה... פגשת מישהו, יש כאן תוכנית. בזמן בית המקדש היה יותר קל לראות. היום צריך להפעיל את האמונה ש... כל דבר מכוון וככה אמור להיות. עם ההקדמה הארוכה הזו אנחנו ננסה עכשיו לפצח את הדו-שיח הזה. עם כל הכבוד לאלה שמאמינים בדיאטה ולא אוכלים לחם, היום הם מאוד פופולריים, משבת לשבת לא אוכלים לחם, הרבה אנשים מרגישים, אני לא תזונאי, אבל הלחם עדיין, תסכימו איתי, שהוא נשאר סמל המזון. גם בכתובים, לחם לבן אנוש יסעד. ומי שיגיד שפעם זה היה, היום לא, עדיין אותו אחד שלא אוכל לחם, שאומרים לו, מה המצב עם הפרנסה? אז הוא אומר, לא, אני שם לחם על השולחן. אבל לא מתחשב בזה שהוא לא אוכל לחם. לחם זה סמל. זה מסמל את המזון העיקרי, או הצרכים הגשמיים של הבית, להביא לחם הבית. וזה שאנחנו לפני שאוכלים מברכים המוציא לחם מן הארץ, אנחנו בעצם מבטאים בזה שאלוקים, זה שברא, הטביע שהאדמה מצמיחה, הוא מקור של כל הצרכים המגוונים של האדם, של המחיה. הוא מקור המחיה וכל מה שכרוך בזה. במילה אחת, מחיה זה לחם, אפילו בשפה שלנו היום. בסדר, ברור. בא מנשה לרבשי, הוא אומר לו, אנחנו חברים? אנחנו מאותה ליגה? בוא נשאל אותך, אתה מברך המוציא לחם לפני האוכל? הוא אומר שבהחלט. אני מכיר בכך שהמחיה, שהלחם מסמל את המחיה, באה מלמעלה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, הוא דואג למחיה. הוא אומר לו מנשה, יופי, 10 נקודות.
תגיד לי עכשיו שאין לך פרוסת לחם, ויש לך כיכר, על איזה חלק מהכיכר אתה מברך? אומר לו, רבי השם, לא יודע. אומר לו, תראה. אתה כן מבין שבגדול הכל בא מעת השם. אבל ספציפי, אתה גם רואה איך שהתופעה המסוימת שנתקלת בה, איחור, הזדמנות, לא רק הכיכר, אלא איזה חלק בתוך הלחם, כלומר ספציפית, אתה גם רואה איך שכל דבר בא מעת השם ומיועד לך, או שאתה לא יודע איזה חלק מהכיכר, זה רק ידיעה כללית. שימו לב בברכה, מברכים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אז ברוך אתה זה גוף ראשון. למה לא ממשיכים ואומרים שהוצאת לחם מן הארץ? המוציא. אנחנו מתחילים ברוך אתה ועוברים לגוף שלישי. עכשיו, זה יש כאן מין שילוב, אנחנו יודעים, אבל זה לא כל כך שקוף לנו. וכשמגיע לפרטים זה המוציא. יודעים שזה ממנו, אבל לראות את זה אומר לו מנשה, אתה בפרטי פרטים אתה גם יודע. אם הייתה לך יכולת כזו, כמו שבדורות שלי היה, היית רואה ספציפית על כל צעד בפרטות, לא רק בסיפור הכללי. גם על הפרוסטט, במשל, גם הפרוסטט, איזה חלק מהכיכר, ולא רק בכללות על הכיכר. אומר לו רבי השבוע, לך יש ראייה כזו רוחנית שאתה רואה ככה גם בפרטים? זאת אומרת, כן, ברגע שאני מסתכל על כיכר, שוב, ביטוי למצב הכללי, אז אני רואה שזה שנאפה הראשון, הסיבה שהוא נאפה הראשון, והקשר אליי. תראו בטקסט מספר 4. כי הברכה שתקנו חכמים הוא הכרת הנוכח שהשם יתברך זן ומפרנס ונותן דבר מאכל והנאה זו. ועל זה מברכים ברוך אתה. וזהו ששאל, שואל מנשה את רבי אשי, מאיך הבית למשרה? מאיכן צריך לבצוע פירוש? אם אתה מכיר בפרט נתינת השם יתברך לחם לכל בשר, האם אתה מכיר גם בפרט ולדעת מאיכן הוא ההתחלה שהתחיל השם יתברך להכין לך לחם ומזון שעל זה תברך לו בפרט, באופן מפורט וספציפי? למה רבי אשי לא יכול? למה אין לו את היכולת הזו? הוא לא למד את הקורס הזה? אין ואף פעם לא היה קורס כזה שיעניק לאדם ידיעות שבאמצעותם הוא יקרא את המפה של המציאות באופן כזה. זה מיועד לי, זה לא מיועד לי. זה השליחות שלי, זה ההתמודדות שלי. זה לא ידיעה, אלא הדור. יש פער של הדורות. פעם המצב היה יותר גבוה, יותר רוחני, יותר מורדן. אנחנו היום בקומה נמוכה יותר. מה אנחנו רואים? שהפרנסה משמיים, אני יכול לעשות כל מיני דברים, אבל הברכה צריכה לבוא מלמעלה. למדנו על זה בקשר אחר, את הפסוק שברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. נראה לזה בשיעור של יום שלישי ביחס למן שמסופר בפרשת השבוע. המן בא מהשמיים, להראות את פרנסה הבאה מלמעלה, אבל הוא לא נפל בצלחת. עדיין היה צריך לאסוף, עדיין צריך איזושהי התעסקות. אז יהודי עושה את שלו, אבל הוא יודע שהברכה באה מלמעלה. מה התחום שאני צריך לעשות על מנת להשיג את הפרנסה? מה הדבר שהוא יהיה הכלי? שאלת המיליון דולר, כן? נעשה כאן, נעשה את איך זה הולך, נעשה איך אתה מרגיש וכן הלאה. אז זה אומר מנשה, אני חבר. אתה רואה שהגעת לדרגות גבוהות שבידיעות. אבל בזמן שלנו ראו, הכל היה שקוף. גם בתמונה הכללית וגם בפרטים הכי קטנים. אז איך אתה רואה את עצמך שווה ערך אליי? במילים אחרות, אם אנחנו נסכם את זה, אתה רואה את אלוקים בכל פרט, אז אתה היית אמור לדעת באיזה חלק מהכיכר, כן? באיזה חלק מהכיכר מיועד עבורך. ואם אתה לא שייך לזה, אז למה אתה קורא לי חבר?
מה שבטוח שעובר לכולנו במחשבה, ביג דיל מנשה, בסדר, יש לך מה, היית בדור שלא כמו הדור שלנו. אבל מי אתה? מי אתה שאתה מטיף לי מוסר? למה שאתה חבר? מה, אנחנו לא יודעים מה עשית? חלק מההיסטוריה. איך נפלת? אם אתה רואה את עצמך כזה, לא בליגה שלנו, איך נפלת? איך אתה? אז זה ממשיך מנשה ואומר לו, אין לך אפשרות להבין את המצב שלי. למה? אין לך את אותם התמודדויות. אין לך את היצר לעבוד אלילים. אם היית במצב שלי והיה לך את היצר, היית עושה אותו דבר. כאן אנחנו צריכים עוד הקדמה שהיא קצת אולי מפתיעה על הסיפור של היצר לעבודת אלילים. אחר כך אנחנו צריכים להבין בסדר, אז אמרת לי שאין יצר, מה זה שייך לזה אם אני יודע או לא יודע? הדברים צריכים להתמזג, כן? אנחנו היום, קשה לנו להבין איך אנשים חכמים השתחוו לבול עץ. והאמינו שהוא הנותן להם כוח לעשות חיל. גם היום יש אומות כאלה, גם היום זה קיים. כן. זה קיים. במזרח. לא כמו שהיה פעם. לא חכמים. אבל לא רק שהתופעה הזו הייתה, אלא איזה מין משיכה. אז יש סיפור, הגמרא אומרת, מבוסס על פסוק שכתוב בנחמיה, על מאורע שמחקו את היצר הזה, נתנו משמיים כוח לחכמים למחוק את היצר הזה. תראו בטקסט בעמוד 63, טקסט 5. כתוב בפסוק ויזעקו בקול גדול על השם אלוקיהם, נותנת שם הגמרא הרקע ואומרת כך. אמר רב, ויש אומרים שאמר זאת רבי יוחנן, וואי וואי, אותו אחד, היצר הרע, שהחריב את המקדש, ושרף את היכלו, והרג את כל הצדיקים, והגלה את ישראל מארצם, ועדיין מרקד בינינו. עדיין לא התפטרנו מהתופעה השלילית הזאת. על מה מדובר? על היצר, על הדחף לעבודה זרה. אז הם אומרים לאלוקים, הרי נתת אותו לנו רק כדי שנקבל על ידו שכר. שנתמודד, שנתגבר. בלי טובות. איננו מעוניינים לא בו ולא בשכרו. לא רוצים את השכר על ההתמודדות, לא רוצים את ההתמודדות. ישבו בתענית שלושה ימים, שלושה לילות, מסרו להם אותו, את היצר. מה זאת אומרת? מה היה תופעה? יצא ובא בדמות גור עריות של אש מבית קודש הקודשים. אמר להם הנביא זכריה, אתם יודעים מה שראיתם כאן? זהו יצר הרע של עבודה זרה שעכשיו יצא ונעלם. מה זה אומר? באותה תקופה רוח הקודש בטלה בבית שני, לקראת בית שני, בטלה רוח הקודש מישראל. דובר על תקופה של עזרא ונחמיה, היו אז סוף הנביאים. מה זה רוח הקודש שפסקה? מה זה נבואה? נבואה זה נקודת C של חוויה אלוקית. אני יודע שכל אחד זוכר שמות של נביאים וכמה נביאים היו, אבל צריך לדעת שלעם ישראל היו הרבה יותר נביאים. רבבות של נביאים היו. מצב של הנבואה לא היה נדיר. מה שכתוב בספרים זה רק את אותם הנבואות שיש בהם מסר לדורות עתידיים גם. אבל מסרים שהיו נכונים אז, לאותה שעה, על ימין ועל שמאל. זאת אומרת, המצב הרוחני של היהודים היה, הם היו מחוברים ומודעים לרוחניות. ומי שהשיג דרגות רוחניות יותר גבוהות, אז זכה יותר לנבואה. ועד בית שני. בית שני זה פסק. והנה תופעה מעניינת, באותו זמן עוד דבר פסק. מה? היצר, הדחף לעבודת אלילים. מה הקשר?
ברור שיש קשר בין הדברים. עמוד 63, פסוק מקהלת. את זה לעומת זה עשה האלוקים. כוחות מקבילים או כוחות מנוגדים, הטוב והרע, אחרת אין בחירה. אין, אם זה ברור שזה חול וזה זהב, אני לא צריך לבחור. זה לעומת זה. ועוד טקסט שאולי קצת מפתיע, בעמוד 64, טקסט 6, ב', כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כמה שהוא יותר גדול, יש לו יותר התמודדויות עם דחף לדברים רעים. למה הסבר? יש דבר אחד שהוא מאוד יסודי בתורה, בחיים של היהודי, וזה בחירה. בחירה חופשית. במערכת המחויבות של יהודי כלפי אלוקים, בחירה זה מפתח. אז צריך א', שהיא תהיה קיימת, שתהיה בחירה. וב', היא צריכה להיות מציאותית. אתה לא יכול לצפות ממני שאני אבחר בדבר שהוא אבסורד. זה דבר שצריך שיהיה איזון כוחות. ואז אני צריך להכריע לבחור בזה או בזה. אם כן, אז בכדי שאני אבחר בטוב ולא ברע, צריך להיות מצב שהטוב והרע הם לא כל כך רחוקים אחד מהשני, ואז אין צורך בבחירה שלי. ולכן, כל התעוררות רוחנית, כל מצב חיובי, יש לו גם צד שני של המאזניים. באותה מידה יש אתגרים וניסיונות שבה נובע מהצד של הרוע. ואותו דבר להפך. כמה שיש לי פיתוי לאיזשהו דבר שהוא לא חיובי, יש לי גם את בצד השני, את המקבילה של הטוב, החיובי והקדוש. ואם לא יהיה ככה, זה תהיה תלונה צודקת, מי שיאמר, אין כאן הגינות. איך אפשר להעניש בן אדם שהוא עשה, מה אתה רואה בפני מצב בלתי אפשרי? ואותו דבר גם על שכר. אז אותם חכמים שמסופר בגמרא שם, הם הכירו בזה. המצב הרוחני הוא על הגובה. מה האתגר? עבודה זרה. זה לעומת זה. והם ידעו שאם אנחנו נפעל בדרך, בואו ניכנס לזה עכשיו, שניתנה לנו למחוק את היצר הרע, אז אם הצד הזה של הרע עכשיו הוא לא כל כך בתוקף, אז גם הצד של הרוחני יצטרך לרדת. חייב להיות זה לעומת זה. והיינו צריכים לשאול אתם, מה אתם עושים? אתם מסתכלים רק נקודתית ליצר הרע, אבל יבוא מצב של נפילה רוחנית. אבל מה הם אמרו? נתת לנו אותו בשביל שיהיה שכר, שהתגברנו עליו ובחרנו בטוב. הם ראו מצב שמדי הרבה בחרו לא בטוב, שלא עמדו בזה. אז הם באו והם אמרו שהסיכון של הפיתוי לבחור בלא טוב עולה על היתרון שיהיה לנו מצב רוחני גבוה. היה סיפור, אני משתמש בזה לעתים בקשרים שונים. הרבי קיבל קהל כל יום ראשון בשנים האחרונות. דווקא הלילה, זה תאריך י' בחודש ועד, זה היום שהרבי קיבל את המנהיג, על עצמו את המנהיגות. זה התחלה של הדור שלו. אז בשנים האחרונות הוא לא קיבל לפגישות אישיות, אבל היו עוברים בימי ראשון, היה מחלק דולר לכל אחד לתת לצדקה, ויחד עם זה את הברכה. זה היה שעות, שעות רבות, וזה היה סרט נע של דברים נפלאים. אמירות וברכות וניסים. אז הגיע אחד, והוא ככה אומר, יש לי בעיה. אני התחלתי קצת להכיר את יהודי, יש לי חברה שהיא לא יהודייה ומתוכננת חתונה. נו, מה אומרים? ולא צריך לומר יותר. עומד מול הרבי מלובביץ' שהוא שולח שליחים לכל העולם לנסות לעצור את ההתבוללות, וכאן הוא בא ואומר לו, אומר לו הרבי, אני מקנא בך.
נו, יכולה להיות הפתעה יותר גדולה מזה? אז הוא לא הבין. אז הרבי אומר לו ככה, בחיים יש סולמות רבים. לכל אדם מעניקים סולם שלו. מה זה סולם? זה האתגרים שהוא עומד בהם. כאשר הוא עומד במבחן, הוא בוחר בטוב, אז הוא עלה לגובה חדש. הוא עלה לגובה שהוא קודם לא היה בו. אתה עכשיו מחושב. ככל שהאתגר יותר גדול, זאת אומרת שהוא מתמודד עם דבר שהוא יותר למטה, אז הסולם שנותנים לו, סולם יותר גבוה. אלוקים, מסביר לו הרבי, נתן לך את המבחן הקשה הזה, בגלל שהוא יודע שיש לך את היכולת להתמודד. והוא נתן לך את הכוחות, את הסולם, לטפס מהתמודדות כזו, עד למעלה. עכשיו אתה מבין למה אתם, אני מקנה בכלל. לי לא ניתן הסולם הזה. אין לי את האתגר בגלל שאין לי את הסולם. כשרואים אדם שעומד בפני, שאף אחד לא יתנסה, אתגר שנראה בלתי אפשרי, אז מה צריך לומר לו? רק עכשיו אני רואה כמה חזק אתה. אבל אדם אומר, זה גדול, כבד עליי, מעליי, התפיסה לא נכונה. עכשיו נחזור, אדם וחווה. היו רוחניים, יציר כפיו של אלוקים. יצאי מצרים, היו במתן תורה, ראו מה ש... איך אומר משה, עיניכם ראו ולא עוזר, בעיניים שלכם. ניסים שלא היו מעולם. ולכן, בגלל שאתה שם, אז האתגרים שלך הם בהתאם. אז הם התמודדו עם אתגרים רציניים ביותר. ואנחנו, אם אנחנו לא באותו גובה, אנחנו לא מכירים את ההתמודדויות האלה, שאין לנו את הסולם הזה. ההתמודדויות לפי היכולות. יש כאן פרט עכשיו נוסף, הוא מאוד מעניין. אני קודם, השתמשנו זה לעומת זה. אז אפשר לפרש את זה. תחום A ותחום B. מה, יש קשר ביניהם? הקשר רק שהם... מהווים ניגוד אחד לשני, נכון? לא. אז זה דבר מאוד מעניין. האתגר השלילי הוא תוצאה של החיובי. הוא קשור אחד בשני. במקום להאריך בזה בצד הפילוסופי, אנחנו נראה לזה המחשה, וכולם יסכימו לזה. והמחשה מגיעה יחד עם המשך הסיפור, אחרי ששחטו. תגידו, אם היה לכם הזדמנות, ביטלו את היצר של עבודה זרה, מה הייתם אומרים? רגע, יש לי עוד כמה כאילו. עוד כמה דברים למחוק, להתפטר מדברים שליליים בעולם. מה הייתם רוצים למחוק? איזה יצר? נכון. אז החכמים לא התביישו. ואמרו, תתנה לנו כזו יכולת, כזו הזדמנות, ועכשיו כאילו השמיים פתוחים, בוא נתפטר מאוד, מאוד בעיה. נפסיק להתפטר מהניעור והשבירת תא משפחתי, וזנות, יאללה, נפסיק לתוכו גם את זה, חיים טהורים, וכל אחד יהיה בצורה חיובית, ושלום ושלווה, מה יעשו העיתונאים? אני לא יודע, לא יודע מה לקרוא, כן? אז טקסט 5, בעמוד 64. אמרו, נקרא את שוב בעברית, הועיל וכעת יהיה את רצון מלפני השם, נבקש רחמים גם על ביטול היצר של הוויות. בסדר? ביקשו רחמים, את הזדמנות, נמסר גם הוא בידם. יש להם אותו בשליטה. אמר להם היצר, שימו לב, ראו, אתם הורגים אותי, יכלה העולם. לא יהיה המשכיות. מה עושים? אבל יש להם הזדמנות כך להשתלט על כזו, על כזה יצר, שם אותו באורט. זה לא החידה שאנחנו פותרים היום, אבל זה, עשרו אותו 3 ימים. אני מתכוון לא החידה, מה פרוש החזיקו יצר, זה לא הנקודה. הנקודה היא, היה הזדמנות לבטל כוח מסוים, נצא מהדבר המעטה הגשמי כאן. עשרו אותו 3 ימים, ועשו בדיקה, איך בודקים? ביקשו ביצה בת יומה בכל ארץ ישראל, הלכו ללולים, ולא נמצאה. אם שמה אותו בהולד, אז אין התרנגול עם התרנגולת שום דבר. אמרו, כיצד נעשה? מה עושים כאן? נהרגהו, יכלה העולם. נבקש רחמים על ביטול חצי, מינון נמוך.
אין, הכלל, הם ידעו, חצי מהשמיים אין נותנים. זה כלל מלמעלה, או יש דבר שלם. שוב. מה הם עשו? ניקרו את עיניו והניחו. הוציאו לו את העיניים. מה הכוונה? שוב, אני מקווה שאנחנו כבר עברנו את הקטע הזה, לא פשוט איפה יש לו עיניים וכן הלאה. והועיל הדבר לכך שלא יתגרה אדם בקרובותיו. איך הדחף הזה פתאום לא קיים כשמדובר על בן ואימא שלו, או אח ואחות שלו, היה איזשהו שכבה הורידו שם. טוב. אז הסיפור הזה יסביר לנו, יראה לנו את הדבר המעניין, שהטוב והרע זה לא כוחות זרים שאחד מתנגש בשני, אלא תוצאה. הדחף המיני הוא טוב או רע? מתנה. מתנת אלוקים. לא רק שהוא מאפשר המשכיות, הוא מניע לקשר של דבר נפלא של נישואים. כמה נישואים היו מתרחשים בלי זה? זה דבר, זהו מתנה. אבל לאותו דחף שהוא חיובי, והוא מביא לתוצאות טובות, יש גם תופעת לוואי מכוערת ביותר. לא תנהג, גילוי עריות, פריצות, מערכות יחסים אסורות. הדחף הזה, הטוב הזה, המתנה הזו, הוא כל כך חזק שלפעמים אנשים נסחפים ללא הבחנה, התאווה לא יודעת מה צורף. אז מאיפה מגיע היצר הזה של זנות? הוא דבר שלילי? הוא תוצאה של דבר חיובי. הוא תוצאה של מתנה, רק שיש בה את החיסרון של גבול. עד כאן זה טוב ומכאן יותר מדי זה נהפך לרע. אז אם הם רצו לבטל את הדחף השלילי, אז באופן ממילא הם גם פגעו במתנה. אז לא היה ביצה. אותו דבר במצב, אז כאן זה יותר מוחשי. ככה גם זה עם היצר רע של עבודת הלילים. תראו בעמוד 65, במשפט אחד, אם היינו קוראים אותו קודם, אני מספר אם היינו מבינים מה הוא אומר, אבל עכשיו הוא מתמצת את הכל, טקסט 7. להיות אור הנבואה נגלה אז, באותם זמנים, להיות רואה בעין מראות אלוקים, מזה נמשך, זאת אומרת, זה גרם יצר הרע לעשות אלוהים אחרים אני נמלאי. הטוב גרם, הוא בעצם המקור לרע. רואים את אלוקים בצורה גלויה, אז זה גלש גם לשם. אז אלו שחיו עם מודעות גבוהה לאלוקים, לא ידעו מעצור. והם חיפשו בכל דבר למצוא עוד ולמצוא עוד, והם חיפשו גם במקומות לא נכונים. גם במקומות שאסור לחפש. ואפילו בערוצים פסולים. צריך לזכור, הם לא דווקא חיפשו אל מי להתפלל. הם חיפשו אמצעי דרכו לתאר, דרכו שיעבור אנרגיות וכוחות. בגלל שהם היו במצב שהם ראו, והם ראו שאיך שאדם רואה, ואדם יכול כאילו לקרב אליו אנרגיות, זו הייתה התקופה, אז הם לא עצרו. מזכיר את הדוגמה הקודמת. זה דבר טוב כל זמן שהוא במסגרת הזו. יצאת, זה דבר רע. אנחנו לא היינו שם. אנחנו לא היינו ברמה כזו. אז לנו נראה מטופש. מה אתה מחפש שם בדומם? אבל התנאים השתנו. החירש לא מבין מה מתלהבים מהמוזיקה, מהמקהלה. מה? הוא לא שם. אנחנו לא מסוגלים להבין את עוצמת ההנאה שהם קיבלו, שהם הפיקו מרוחניות. זה מה שהיה בחטא העגל. 40 יום אחרי שהם חוו חוויה רוחנית כזו עוצמתית, היה להם דחף אדיר ובלתי נשלט ליצור עגל זהב. מה? תראו, לא לומדים בבתי ספר את הנביא יחזקאל, שזה מאוד מיסטי. אבל הנביא יחזקאל מתאר שנפתחו השמיים והוא ראה מראות אלוקים.
ובאמת, הרמב״ם אומר, הרמב״ם מכוון, שספר יחזקאל לא ממהרים ללמוד. יש הרבה דברים שצריך ללמוד לפני, עד שמתארים מה קורה בשמיים. אז הוא מתאר, הנביא יחזקאל, מרכבה, ובעלי חיים, ויש לנו אחד הדברים, פני שור במרכבה העליונה. כשהם היו במתן תורה, אז הם הרי כולם היו כמו נביאים, נכון? ראו, שמעו. משה אומר, עיניכם ראו. היו כולם נביאים. אז גם אחרי שהשמיים כאילו נסגרו, הם לא יכולים לעצור את התשוקה הזו, והם רוצים להעתיק את מה שהם ראו, פני שור. הם מחפשים את האנרגיה הרוחנית בכל פינה אפשרית, גם במקום לא טוב. אז הם עשו את עגל הזהב. אם כן, אז מה הסיפור? אז זה כבר לא אנשים ברמה מאוד נמוכה. האתגר שלהם היה זה בגלל שהיכולות והרמה הרוחנית שלהם הייתה כל כך גבוהה. זה לעומת זה. מה יוצא לנו כאן כל העסק הזה? לא רק הפרשנות להבין את הדו-שיח של רב אשי ומנשה. דבר הרבה יותר כללי וסדר בראש והשקפה על כמה סיפורים מהמקרא. תראו, אתם זוכרים את השיעור הראשון, למדנו על אגדות עם הספינה והדק, כן? שם למדנו שמה שקוראים באגדות לא היה. זה כולו כתב חידה. זה לא היה כפשוטו. בשיעור השני למדנו ביטויים שאומרים על אלוקים בדברים אנושיים, האנשה, לא להבין אותם ברמה המילולית. היום אנחנו לומדים דבר נוסף, שגם מאורע שהתרחש במציאות, גם אותו צריך לדעת לפניך. גם בתוכו יש איזשהו קוד, איזשהו צופה. לא רק האגדות שהן חידה, גם דברים שהתקיימו צריך לראות בהם מה תמון שם, ולכן זה נכלל במקורות. אז מה זה אומר לנו? איך זה משפיע עלינו כאן והיום? נושא של יחס אל הזולת. בפרקי אבות כתוב, בעמוד 66, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. לא היית בנעליים שלו. יש מיליון ואחד גורמים שמשפיעים על האדם שאתה מסתכל עליו לעשות מה שהוא עשה. יכול להיות הורים שהם כאלה, מורים שהם כאלה, חינוך, טראומה, קשיים במשפחה, עבודה בתנאים מלחיצים. אין לנו שום דרך לדעת אם אני הייתי בנעליים שלו, אם הייתי נוהג אחרת. איך הוא אמר? אם היית במקומי, אם היית באותה רמה העליונה, זה היה האתגר שלך. מה קורה אם אני כן מכיר את הזולת וסיפור חייו, איזה הורים ואיזה מורים, ואני אומר, גם לי, הייתי באותו מצב, גדלנו יחד. ואני בפרטים מסוימים, לי היה עוד יותר קשה. אז אני כן יכול לשפוט אותו. אני מכיר בדיוק את כל ההשתלשלות, עברתי את אותו סרט. מה אתם אומרים? למה לא? בגלל שאני מכיר רק את הנתונים, אני לא מכיר את הנפש שלו. אני מכיר אותו בחיצוניות, ואני מכיר את הנתונים. יש בתניא, יש מקדיש בזה קטע באחד הפרקים, על אדם שהוא קל שבקלים. קל זה אדם שהוא, וגם בעברית אומרים קל דעת. אבל קל בנושא החלק הדתי, הוא כאילו מזלזל, לא שום דבר לא תפס מקום. קל שבקלים זה אחד, גם כאילו שהם במצב שקוראים להם קל, עליו אפילו הם אומרים שהוא לא בסדר. אז אם אתה, איך אתה תתייחס אליו? אז הוא כותב, תדע לך כי מקומו גורם לו לחטוא. המקום שהוא נמצא בו.
פשוט מקום, הוא אומר, אתה יושב איפה שאתה יושב במשרד, ואני יודע, בבית ספר, מלמד, העיסוק שלו זה ללכת בשוק. העיסוק שלו להסתובב במקום שיש גם יושבי קרנות. העיניים שלו נתקלות בכל הדברים שאינם מגינים. כל מיני תאבות. וכשהעיניים רואות זה רק צעד ראשון, הצעד אחרי העין מהבאה, הלב חומד. ואחר כך יש לו יצר שבוער כאש, כתנור. אתה מכיר את סוג האופי שלו? אדם שיושב בבית, לא חשוף לזה, לא לשם מופנית התשומת לב שלו. אז אתה לא יכול לשבות אפילו. מאיים גם אני באותו עסק. אני גם מסתובב באותם מקומות. אני כן יכול. אז הוא אומר, תראו, ב-66, טקסט 9-ב, וגם אם הולך כל היום בשוק, יכול להיות שאינו מחומן כל כך בטבעו. בטבע שלך שונה, כי אין היצר שווה בכל נפש. אני מתלהב, הוא לא מתלהב. הוא עדיין אחד שכלי ואחד יותר רגש. רגש 20%, רגש 80%. אתה לא יכול לדעת. אז אין לך שום מושג מה קורה אצל השני. מה ההבדל בין מנשה לרב אשי? מה, היה לו בית יותר טוב? חינוך יותר טוב? אבא של מנשה היה צדיק, סבא היה צדיק. היצר שלהם, הדחפים היו שונים. המנוע הפנימי בנוי אחרת. כמו זה, הוא לא טיפוס מחומם שמתלהב. לכן אין לך שום דרך לשפוט זולת, אפילו אם הייתם, צעדתם באותם שבילים. יש משנה בפרקי אבות, ודן את כל האדם לקו זכות. יש אמירה מאוד יפה, יש לנו כאן ספר של סדרה של ספרים של הרב לאו, הוא נמצא כאן היום בוריס, הוא נתן לנו את המתנה הזו לבית הכנסת, הוא כותב שם דבר מאוד מעניין, למה לא כתוב בבית דן כל אדם בקו זכות? למה יש שם ה' בבית דן את כל האדם? אז הוא אומר, ה' הזו משנה את כל הסיפור. אתה צריך לקחת את כל מכלול האדם. האדם על כל מרכיבה ועל כל מצבה שחלקם אתה אף פעם לא תדע. אתה יודע איזה אופי הוא, עד כמה הוא מתלהם ואיך הוא מגיב לתאוות מסוימות ולפיתויים מסוימים. יש אבל מצב שהאדם זה שמאכזב אותנו, אנחנו אומרים, כל בסדר, אתה יודע מה, אם זה אחד מהחבר'ה אני מקבל. אבל הוא? מעמד ציבורי כזה? מעמד רוחני כזה, מה זה כולו צבוע, מזויף, בלון, יצא אוויר. בטח תמיד הוא היה כזה, רק במשך זמן הוא שם איזושהי הצדה שהצליחה לו. בא הסיפור הזה ואומר לנו, לא, לא בלון ולא נפוח. גם אדם במעלה רוחנית יכול להיות שהוא חוטא, וזה לא מהווה הוכחה שהוא לא רוחני. להפך, ככל שהוא בגובה יותר, האתגרים שלו קשה יותר. בגלל שיש לו את הסולם, אז אם כן אתה לא יכול, אין לך שום כלי איך להסתכל על מישהו אחר. אבל האדם יש לו איזו נטייה באופן טבעי, אנחנו כל אחד שופט. מה צריך לאדם לעשות עם נטייה של להיות שופט? יש סיפור, אני שמעתי מחבר אחד המרצים ב-JLI, במכון הזה שהוא פגש משפטן שסיפר לו סיפור, הוא שמע מהשופט חיים כהן. היה לו באחד התיקים שהיו אצלו, בזמנים שלו, היה רופא שרצח את אשתו. ביום מן הימים הוא פסק, הוא ישב בכלא, היה איזה יום שהמערכת, המשפט, הנציגים במשפט העליון הלכו לסיור דיור בבתי כלא. ובדיוק הוא נתקל שם באדם הזה. הוא לא התאפק, הוא לוקח אותו הצידה. אבל תגיד לי, אתה כרופא, למדת לבטר. בכל זאת, לא עולים, לא נולדים רופא. אני מבין, קורה כל מיני סיפורים, כל מיני, אתה? אז הוא אמר לו, אם זו הייתה אשתך, הסיבה היחידה שלא היית רוצח אותה, אולי שאתה שופט בעליון. מה צריך אדם לעשות אם יש לו את הנטייה לשפוט? חייבים להיות שופט. את מי לשפוט? את עצמו. מה אומר אדם? חבר אמר לי שיש לו דחף לדפוק את הראש בקיר.
אני מוציא את הטלפון, נותן לו מספר... למי לפנות? עזרה מקצועית, כן? מה הייתי? לכמה מאיתנו יש בעיות שאנחנו נשמעים לאיזה דחפים מסוימים ופועלים עליהם, לפיהם. כל אחד מסוגל למצוא, אני לא רוצה, לא מציע שכל אחד בתורו כאן יגיד מה דפוסי ההתנהגות, דברים שלא הגיוניים, אולי אפילו הרסני, אבל יש לכל אחד. אל תענו. אבל אם יש לכם קושי למצוא, שאלו את הבן בעד זוג, הם יעזרו לכם לבנות הרשימה. לכל בן אדם יש נטיות לדפוסי התנהגות שהם לא טובים. דחף למותרות, תענוגות, כבוד, תראו מה זה כעס, מאכלים שאינם בריאים, מתמכרויות, כל משהו יש. אז למה כשזה כעני, אז זה כן שפוי? ואילו שהוא רוצה לדפוק ראש בקיר, שהוא ילך לרופא. דווקא הוא לא בסדר. מספרים על אדם שאמר פעם לאשתו, חזרו מבקר מישהו בבית חולים, וזה, אז אומר, תשמעי, אם יהיה פעם מצב, אני מקווה שלא, אבל אם יגיע פעם מצב שאני מגיע למצב סופני, והוא יהיה תלוי במכשירים, ואת ודאי תהיי לידי, תנצלי רגע שאנשי הצוות עזבו את החדר, ותנתקי את המכשיר. היא אמרה לו, אין בעיה, בעלי, מה שאתה מבקש, היא ניגשה והוציא את הטלוויזיה מהחשב. לכל אחד יש משהו. התמכרות, כעס, שיהיה מה שזה יהיה. איך עושים את זה? איך מתמודדים? לעצור מדי פעם ולעשות לעצמי בית משפט. בלי עונש. לשקול חלק גדול מההתנהגויות, מהנטיות שלנו, ולראות עד כמה זה הרסני. המודעות לחולשות, לבעיה, זה הצעד הראשון. אז בואו נעשה מזה סיכום, ואחר כך בכמה דקות ואנחנו נסיים. Life today is nothing if not efficient. Only a few generations ago, something as simple as making that sandwich I ate for dinner required a few months of back-breaking work in the field. Modern technology saves us tremendous amounts of time and, we would think, a lot of stress. Generations struggled with everyday chores. We struggle to have a conversation with a friend without our iPhone interrupting. The stresses are different, but we stress all the same. So let's embrace the times we live in and embrace the unique set of challenges given to us. It's 2013, and it's the only 2013 there will ever be. יצא מזה, אני לא אמנתי שזה שקר, והייתי אצלו הרבה פעמים.
anyway, באחד הפעמים ביקשו ממני שם, אם אני מוכן לעבור לאגף אחר, יש שם אחד שמבקש, הוא טועה שהוא יהודי והוא מבקש אוכל כשר. הם לא יודעים אם זה נכון, אבל שהוא יודע, מישהו גילה לו שהאוכל הכשר מגיע טרי יותר, אני יודע, אם אני מוכן לעזור להם, בסדר? אז אני הלכתי לשם. שם הרבה ילדים, מבוגר, אולי 65, אולי 70, ועשה לי רושם שאפשר לפתוח לדבר איתו ביידיש. אתה מוסמך תאית. הוא דבר איתו ביידיש. מאיפה אתה? באתוס מסטירס. אני כבר לא יודע מה לעצמה לשאול אותם מה אתה עושה כאן. רוב האנשים שפוגשים במקומות האלה אומרים את זה בטעות, הוא היה צריך. אני לא שאלתי מפורש, אבל... הוא סיפור שגורם לנו, הוא משחק מסוכן. צריך לחשוב, אם הייתי יציר כפיו של אלוקים, האדם הראשון היה, הוא חטא. אין לו הייתי. יש לך את ההתמודדויות לפי מה שאתה. אם היית יותר, היו לך התמודדויות יותר קשות. אפילו מנשה קשה. תמיד יהיו הפרעות, ראינו לך בסרט, הנה היום אין כל כך הרבה עבודה להכין סנדוויץ'. יש לנו טכנולוגיה, הכל כל כך מהר. אני לא יודע אם היו פעם אנשים יותר עסוקים מהיום. מנותקים, אין זמן בכלל. כל כך, יש כל כך אמצעי תקשורת שהם כולם ניתקו, כל אחד בעצמו. יושבים בעל ואישה במסעדה, וכל אחד עם עסוק, עם העניין שלו, עם המכשיר שלו. אז מה? אם ככל שיש יותר הזדמנות לקשר, יש יותר אתגר לניתוק. יש יותר הזדמנות להיות חיי משפחה ולהיות בבית, זמן איכות עם הילדים, תראה כמה זמן הרווחנו לעומת 200 שנה קודם. היום אין לאף אחד זמן לילדים, למה? רק הסושל מדיה לוקח לי חצי מהחיים. הילדים, עכשיו הגיע צפצוף כזה והגיע צפצוף כזה, כמה הורים יש להם משמעת עצמית להניח את הטלפון בצד שבאים הביתה? שלא לדבר מה שזה עושה בחינוך, מי שחולם. שהדור הבא לא יהיה מכור פי שתיים. אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו. במילים אחרות, שום דבר. אם הייתי ואם יהיה, פעם היו אומרים, אין הסבתא אל גלגלים, נכון? תמיד יהיו הפרעות, תמיד יש דברים שתופסים את הראש. בחירה חופשית. יש בחירה. זה לעומת זה. יש לך אתגר, יש לך סולד. מספרים שהרב עבר, רב הקהילה עבר ברחוב, הוא רואה אחד עומד חוץ למסעדה ומעשן. הוא אומר, נו, אברהמה, אישון, לא בריא. אז הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אכלתי, האוכל כאן היה היום כל כך, אתה יודע, טוב, והזמנתי עוד מנה. אכלתי יותר מדי. אז האישון עוזר קצת לעיכול. שואל, אבל מחר לא תעשן, כן. ממשיך הלאה בדרך הביתה, הוא עובר ליד מקום אחר והוא רואה את יצחק עומד ומעשן. אז הוא אומר לנו, מה, לא בריא, מה אתה עושה? אז הוא אומר, היה לי שבוע מאוד קשה, ממש לא הבאתי פרוטה. זה לא נעים להגיד, אבל לא אכלתי השבוע אוכל ממש. הסיגריה משכיחה קצת את הרעב. אז הוא אומר, אלוקים, עם אברהם היה חולה קצת אוכל עם יצחק, היה יותר טוב לאברהם, יותר טוב ליצחק, ושתיהם לא היו מעשנים. אין מצב, מה אפשר לעשות? יש בחירה ויש אחריות. אדם אחראי, יש חוק שאומר, מה קורה אם ישר הלכתי והתארחתי באיזה מקום, ותוך כדי שינה בלילה התגרגלתי, בדרך כלל אני לא מטייל מתוך שינה, ושברתי איזה אגרטל מקריסטל. בבוקר אומר לי, על המלון, הוא מערך, כך וכך זה עולה. מה אני יכול להגיד לו? בשנה הייתי שם, מה? החוק אומר, אדם, בהמה לא ככה. אם הכלב שלי עשה איזה נזק, יש חוק אחר. אבל אדם אחראי במאת האחוזים, בין ער, בין ישן. למה? לפני השנה היית צריך לראות.
אחרות, שעומד על כלי יקר לידך, והיית מזיז אותו. אין מצב, אם ידעתי, אם יהיה לי. יש לך, מה הראיה? שיש לך את ההתמודדות, יש לך את הכוח. ההתמודדות והיכולות באות יחד. למדנו, תראו בעמוד 66, ט-12, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך. שישים ושבע. ט-12. אל תגיד לי זה לא יקרה. למדנו באחד הקורסים שהיה לנו כאן, היה אומנות הנשואים. אז אחד החוקים, הנושאים היה שיש חוק להימנע שהגבר ואישה, לא אשתו, לא יהיו במקום, אפילו במשרד, שהמקום סגור ואין אנשים אחרים. חוקים של הלכות של איחוד. לא ליצור מצב של פיתויים. לא מצב שמאפשר משהו, איזו... מה זה אומר? הגזמתם? המציאות עליו. האדם צריך להיות ערני, לא הולכים על שפת התהום, לא הולכים נזיר. שקיבל אסור, קיבל על עצמו בהתנדבות, לא לשתות יין, לא לאכול מפרי הכרם. אז שהוא שואל דירקט שנלך ללכת, אומרים לו לא, ברחוב הזה אל תלך, שם בסוף הרחוב יש כרם, לך במסלול הזה. מה זה הוא? למה? הוא יודע. לא, לא לוקחים צ'אנס. הוא יראה שם הנביא והוא ייקשר. אז תהיה ערני, תבחר, תנווט את הצעדים שלך לפי האתגרים, יש לך את היכולות, יש לך ותפעיל את הבחירה. החברה היא מקור ללחץ, בלי ספק. תבחר חברה נכונה, אל תגיד אני חסין, אל תאמין בעצמך. אנחנו כבר דורות שאין לנו את הרמה האלוקית הזו לקלוט אלוקות. משה רבינו אמר, אתה עתיד. סליחה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תראו איזה שמרו ציטוט, זה יפה, לא כמו בחוברת. הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם וזנח לאלוהי נכר הארץ, ועזבני, והפר את בריתי, וחרה אפי, ומה יהיה? והסתרתי פניי מהם. הסתרת פנים, ואז ומצאו רעות רבות וצרות. ואז אומר הקדוש ברוך הוא בהמשך, בטקסט 13 א', בספר דברים, ואנוכי, הנה על המסך, והנה אנוכי, הסתר, אסתיר פניי ביום ההוא. מה זה כבר, הסתר, אסתיר? מישהו רואה את החשמל? לא את המנורה, את החשמל? לא. אבל ברור שיש לו חשמל? כן. יש מצב שדבר מוסתר, אבל ברור שקיים כאן, רק הוא מוסתר. יש מצב שההסתר מוסתר. שאפילו לא רואים שיש כאן משהו שמסתתר, עד כדי כך הוא מסתתר. בתקופת הגלות, לא בגולה, בתקופת הגלות המצב הוא שאין לה, אסתר, אסתיר, ואפשר לטעות ולומר, יש, איפה, ולמה, ומי אומר. הוא בטקסט 13, עמוד 68, 13 ב', אחד מתלמידי הבעל שם טוב. שמעתי ממורי, מבעל שם טוב. שאם ידע האדם שהקדוש ברוך הוא מסתתר שם, אז אין זה הסתרה. אני רק לא רואה אותו. וזהו שכתוב, ואנוכי הסתר אסתיר פניי מהם, רצונו לומר שיסתיר מהם, שלא ידעו שהקדוש ברוך הוא שם בהסתרה הזו. זה המצב, שהוא מסתתר שאפילו לא יודעים שיש כאן משהו שמסתתר. זה ההתמודדות שלנו. אז אין לנו מה שהיה אז בזמן בית המקדש. זה השיר הזה, הסתרה, בגלל זה יש את השיר הזה. כן, נהיה כל כך פופולרי, מזה זה לקוח, כן? תשמעו סיפור יפה. אחד מתלמיד של בעל מחבר ספר התניא, רבי הלל קראו לו, ישב פעם עם קבוצת חסידים, קוראים לזה התוועדות, הזדמנות שיושבים ככה לשיחת נפש, קצת שרים, קצת מדברים בגילוי לב, בחרו מקום לשבת בבייסמנט, כנראה קיץ, שם פחות חם. הבייסמנט באותם ימים היה מחסן, אז לא היה ממש תאורה, אבל הסתדרו. במשך הערב הגיע לשם אדם להצטרף. אז איך שהוא נכנס, אז הוא אומר, הוא חשוך כאן. אז עונה אחד החסידים ואומר, שב, שב, אחרי זמן קצר, העיניים שלך יסתגלו ואתה תרגיש שזה מואר.
אז הרבי הלל, זה החסיד שניהל את ההתאספות, הוא אמר, זו הבעיה. כאן תמון הסוד. מסתגלים, ופתאום החושך, לא רואים אותו כאור. אסור להתרגל. מה, בגלל שכולם עושים? בגלל שזה המצב? אסור להסכים. אנחנו צריכים להפנים שהמטרה של ההסתתרות וזה, מה היא? להפוך אותנו לחפש. למה אבא מתחבא מבין לפעמים? לראות אותו שהוא יחפש, כמה חזק הוא יחפש. ההסתתרות היא בכדי לאתגר אותנו. יש לנו את היכולת, הראיה, שהנה יש לנו את האתגר. לכן מה צריך לעשות? דבר ראשון לקרוא מדי פעם להזכיר לעצמנו, יד מכוונת. מה שאנחנו אומרים במקרה, קחו, שימו את המילה במקרה, שימו אותה בבלנדר, תהפכו, תעבבו את האותיות, מה תקבלו? רק מהשם. דבר ראשון, לקרוא דברים, אירועים שקורים, למה הפסדתי לקוח, למה עברתי מקום, למה כאן, שם. פעם אמרתי את זה באחד השיעורים, אז מישהי אמרה לי, אני שמתי את זה בבלנדר שלי, יצא משהו אחר. עכשיו אני פשוט טעיתי. מה יצא לך? לי יצא השם רקם. טוב, בסדר. הרעיון הוא אבל לראות שבכל דבר יד מנהלת. דבר שני, לחשוף ולגלות את הנוכחות האלוקית. כל דבר שאנחנו עושים למטרה טובה, גם להדליק נרות שבת וגם לעזור למישהו ולעבור דירה. כל התעסקות שאני עושה, אפילו עם עצמי, התעמלות, חופש, להכניס לצקת לתוך זה תוכן. אני עושה את זה על מנת שיהיה דבר, שיהיה מזה ערכי. מה האות הראשונה של התורה? בית, בראשית. אז רש"י שואל, הגמרא שואל, למה לא א'? ויש כמה הסברים. אחד הדברים כתוב שבראשית זה חיבור של שתי מילים. בית זה בשביל, ראשית זה תואר בנביא, עם ישראל נקרא ראשית, ראשית הוא אתה. בשביל, ראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. נעזור רגע את הראשית. האות הראשונה זה בשביל. זה הצעד הראשון. לפני שאדם עושה משהו, צריך לדעת בשביל. אם אין בשביל, אז לא יצא מזה לא שמיים ולא ארץ. פירוש תוכן. יושבים חבר מסביב לשולחן, אין להם מטרה לפגישה, אין שום דבר. יאללה, זרוק נושא, נו, איזה רימה רכילות של היום? בשביל, יש גם בשביל. אתה יושב לאכול, זה בשביל להבריא את הגוף, לקיים את הגוף. המנה הנוספת שהוא שם ישם והיה צריך סיגריה, הוא לא שאל את עצמו בשביל מה. מה שאומרים? זה ישנו כאן. למה לא? אין למה לא. יש בשביל או אין בשביל. אז אם אנחנו יוצקים תוכן לכל דבר, יש בשביל כל פרט בחיים, כמה שאדם יגיע למשמעת עצמית ברמה יותר עליונה, לא יהיה שום פרט שהוא יעשה בלי בשביל. אבל זה פרויקט חיים, לכן יש לנו את החיים 20 שנה. להתרגל, לחשוף את המטרה. למה אני עושה את זה? זה האלוקות. הוא ברא את זה בשביל. ואז, כשהסתיים המשחק המחבואים הגדול הזה, לא יסתתר יותר. יצא מהמסתור. לא יהיה רוע, ולא יהיה בעיית איזון, ושלא יהיה אתגרים. התוצאה שלנו בהתמודדות היא תביא את מה שהנביאים אמרו לנו אחרי את הימים, שלא יש רק טוב, התופעות לוואי לא יהיו. אבל עכשיו בתקופת גלות, זה התפקיד שלנו. רק להשלים את הסיפור, מה היה הסוף עם מנשה? זה בטקסט 14, במו 69. ובהצר לו, כהצר לו, חילה את פני אלוקיו, והיכנע מאוד מלפני אלוקי אבותיו, והתפלל אליו, ויאתר לו, וישמע תחינתו, וישיבהו ירושלים למלכותו. אפילו האדם השלילי הזה חזר. וידע מנשה, כי הוא האלוקים. כי השם הוא האלוקים. ויסר את אלוקי הנכר ואת הסמל לבית השם, וכל המזבחות שבנה בהר בית השם בירושלים, וישלך חוץ על העיר, ויבן את מזבח השם, וישבח עליו דברי שלמים ותודה, ויאמר ליהודה,
לעבוד את השם אלוקי ישראל. 22 שנה אחרי שהוא התמנה למלך, חזר מדרכו הרע. זאת אומרת ש-33 שנה האחרונות לתקופת מלכותו, הוא חזר למסלול. לכן שם אמרתי לכם, אין לו חלק לעולם הבא, ויש דעה אחת שחולקת שיש לו. מה יש כאן מקום לחילוקי דעות? א', חזרת למסלול, מה עם כל הנזקים שעשית? פעלת מספיק למחוק אותם? אז לכן יש דיון, אבל מצד שני, זה שהפסיקה, זה שאומר שיש לו, טוען, הנה הציטוט, תראו לכם על המסך, כל האומר מנשה אין לו חלק לעולם הבא, מרפא ידיהם שבעלי תשובה. אדם שטעה, בעלי תשובה זה לא הפושעים שנהפכו לדתיים, בעלי תשובה כל אחד שמתקן איזה עיוות. אז אם אדם נפל באיזה הנהגה שלוקלת, מה הוא יגיד? אתה רואה, מנשה נפל, רצה לחזור, ולא. לכן הוא אומר, זה לא נכון. הוא תיקן, הוא חזר בו, לכן יש לו גם חלק לעולם הבא. אבל זה לא PTN, אז למה הם דנים על זה בכלל? תראה כמה למדנו מזה בשבילנו. באיך לשפוט זולת, איך להתייחס לאתגרים שלנו. אנחנו לא עסוקים כל כך לתת לא ציונים, אלא כמו ללמוד, להשליך מזה, איך לראות את ההתמודדויות, והיחס אל עצמי וההתמודדויות שלי, והיחס אל זולת בכל מצב. לכן, ההגדה הזו מופיעה, ולא שאנחנו יכולים ממנה ללמוד מוסר. בואו נעשה סיכום לשיעור של היום, ונלך לראשי לשבת. שם באותה רמה שרואים עד כדי כך, היה לך את אותה התמודדות. אין לך את אותה התמודדות, רשעת לא באותו דבר. ולכן, באותו דבר, עם הסיפור של הביטול היצר הרע של האלילים והאריות. חומר למחשבה.